אסור שיתחשבו בנשים במקומות העבודה. יש מקומות שמגייסים בכוונה למשרה רק נשים, למרות שגם גברים יכולים לעשות את אותה עבודה. או שיש את החוק שאסור לפטר אישה בהיריון. הרי מה הקטע? למה מעסיק צריך לשלם על זה? אם אישה לא יכולה להניב תפוקה כל הזמן כמו גבר, זאת בעיה שלה. זאת הזכות של המעסיק לגייס את מי שהכי משתלם לו. אפשר ללמוד על זה עוד מצוין ממדינה שיש בה תרבות עבודה מאוד חזקה. יפן. מדובר על מדינה מתקדמת שידועה בחוסר איזון של בית עבודה שלה. שעות העבודה שם הן מארוכות בעולם, ואנשים שם מאוד תחרותיים. מצופה מהם לתת הכל בקריירה. גברים ונשים כאחד. וכמובן שאי אפשר לעשות את זה מבלי לוותר על משהו. אז כדי לבנות קריירה מרשימה, נשים נשארות עד מאוחר בעבודה, כמו הגברים, שזה אומר עד לפחות 10, ומן הסתם לעזוב לחופשת לידה זה פרק זמן שהוא מכה קשה מדי לקריירה. אז נשים פשוט לא עוזבות לחופשת לידה, ובכללי מבטרות על כל החלק של להביא ילדים. במקום זה, אנשים משקיעים בחיות מחמד, מכל הסוגים, ואפשר אפילו לזכור חיה לפי שעה. אז מה זה אומר? שהאוכלוסייה של יפן נמצאת בסכנה רצינית. כל שנה נולדים פחות ופחות תינוקות, יש בממוצע 1.2 ילדים לכל גבר ואישה, שזה אומר שאנשים הולכים ומתמעטים. ממשלת יפן יצאה עם תקנות חירום להציל את המדינה. הם הכניסו קצבאות והקלות שמאפשרות טיפול בילדים. אבל יש שאומרים שזה כבר מאוחר מדי. אפילו ראש הממשלה של יפן אמר שהיא עוד רגע מגיעה לנקודת אל חזור, עד שהחברה פשוט תחדול מלהתקיים. אז כמו שאמרתי בהתחלה, חייבים לבטל כל סוג של אפליה מתקנת כלפי נשים. אם אנחנו רוצים שהאוכלוסייה שלנו תתחיל להצטמצם ולהצטמק עד שהיא תיעלם. אין שום סיבה להתחשב בנשים.